זה בית ערבי. כן. אנחנו כולנו כאן להטריע כנגד זה. זה רק פן אחד בכל המהלך של ממשלת ישראל בירושלים, החל מהבנייה בגבעת המטוס, הניסיון לחתר שכונות פלסטיניות במובלעות יהודיות. יש כאן ממשלה שרוצה למנוע כל ניסיון להגיע לפשרה בירושלים, ואנחנו יודעים שלא יהיה הסדר בלי פשרה בירושלים. אני אומרת שיש לממשלת ישראל אחריות לגבי המשך החיים כאן ומרקן החיים כאן. ומי שמאפשר, וזו ממשלת ישראל, בשיתוף פעולה עם עמותת אלעד, מי שמאפשר להכניס מתנחלים יהודים לתוך שכונת סילואן כאן, מבקש להעביר את האזור. עכשיו, אני לא מייצג את האינטרסים של אבו מאזן, אני חושבת שזכותו לפעול בכל דרך שהוא מוצא לנכון לפעול. הטענה שלי מופנית רק לממשלת ישראל, שמבקשת להצית את האזור. זה הדבר היחיד שהיא רוצה.